אוקיי, אנחנו נתעסק בתרגיל הזה שפה, אנחנו צריכים לבדוק את התכנסות והתבדרות הטור הזה שמלפנינו. תסתכלו רגע על הטור הזה, אתם רואים פה את המינוס 1 בחזקת n, ואת ה-1 מינוס 1 חלקי שורש n בחזקת n שורש n. עכשיו תסתכלו על הביטוי הזה. הוא נורא דומה לנו ל-1 ועוד 1 חלקי n בחזקת n, וזה כש-n שואף לאין סוף שווה למה? זה שווה ל-e, אם אתם זוכרים את ההגדרה של e. אבל זה מאוד מאוד דומה, אבל זה גם שונה. אתם רואים את השוני שלו? אתם רואים פה שזה n בכלל יש פה, ופה שורש n ופה שורש n? אבל אם בכל זאת נציב שורש n שווה לנו ל-x, אז נקבל 1, אבל יש פה גם מינוס, עוד משהו שמשנה לנו קצת, 1 חלקי x בחזקת x בריבוע x, נכון? אז אם אנחנו נוריד את ה-x בריבוע הזה ונהפוך את זה אולי לפלוס או משהו, אנחנו נקבל e, כלומר, יש פה איזה עניין עם e כנראה. בואו נסתכל שנייה על הטור הזה. אז כדי לבטל את ה-n, מה שנעשה, נשתמש במבחן של קושי שיבטל לנו את ה-n פה ויביא אותנו למצב יותר קרוב למה שאנחנו רוצים להגיע. בואו נסתכל במבחן השורש של קושי. אם יש לנו איזשהו טור, טור חיובי אינסופי, אנחנו מסמנים את הגבול של שורש n של ה-an הזה, ואז לפי ה-q שיצא לנו, לפי הגבול, אנחנו יודעים האם הטור מתכנס, מתבדר או אין מידע. אם קטן מ-1 מתכנס, אם גדול מ-1 מתבדר, אם שווה ל-1 אין מידע. אז בואו נעשה את זה אצלנו, זה יהיה נוח מאוד כדי להעיף את ה-n הזאת. ואכן נעשה את זה ונשתמש גם בערך מוחלט כדי להעיף את את המינוס 1, גם מה שאפשרנו גם לעשות שורש, ומה גם יאפשר לנו להסתכל על הטור הזה בתור ערך מוחלט, כלומר התכנסות בהחלט. אוקיי, אז זה יעיף לנו את ה-n הזה, ונשאר כגבול עם הביטוי הזה. עכשיו במקום שורש n, נסתכל על זה כ-x, אוקיי? אז מה הביטוי הזה? אז יש פה מינוס, אז במקום e זה יהיה e בחזקת מינוס 1, שזה 1 חלקי e, כן, בגבול הזה. לכן נקבל שהגבול הוא 1 חלקי e, ו-1 חלקי e זה 1 חלקי 3 נקודה... 1.2, למה אמרתי 7.18, אם אני זוכר את e נכון. בכל אופן זה קטן מ-1, תות כתבתי מה זה פאי, לא משנה. קטן מ-1, זאת אומרת שה-q שיצא לנו קטן מ-1, זה אומר שהטור שלנו הוא מתכנס. אוקיי? אבל בגלל שהסתכלנו על זה עם ערך מוחלט, אפשר להסיק שזה מתכנס בהחלט. ואם זה מתכנס בהחלט, זה גם מתכנס. אז הטור שלנו מתכנס בהחלט, ובזה פתרנו את התרגיל, כן? השתמשנו במבחן השורש של קושי, וגם השתמשנו בהגדרה של e, רק במקום פלוס היה פה מינוס, ולכן היה לנו 1 מינוס 1 חלקי n, חזקת n, limit n שואף לאינסוף, דומה לזה, ולכן קיבלנו e מינוס 1, כדי להיות ברור. אוקיי. תודה רבה לכם, יש הרבה תיקונים משהו כזה בבקשה לכתוב, קריאה לאוניברסיטה פתוחה לתרגיל וזה הכל.